אנוכי אדוני אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך את אדוני אלוהיך תירא ולא תטו אחרי לבבכם אחרי נכם אשר אתם זונים אחריהם וכו נרננה לאדוני נריע לצור אישנו אשר האיש אשר לא הלך בעצת רשעים ובדרך חטאים לא עמד ומושב לצין לא ישב, כי אם בתורת אדוני חפצו, ובתורתו יגיע יומם ולילה, והיה קץ שתול על פלגי מים, אשר פריו ייתן ביתו, והנה הוא לא ייפול, כל אשר עשה הצליח, לכן הרשעים, כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח, על כן לא יקומו רשעים במשפט, וחטאים בעדת צדיקים, כי יודע אדוני דרך צדיקים, ודרך רשעים טובת, למנצח בנגינות על השם מינית מזמור לדוד, אדוני, על גבך תוכחני, ולא בחמתך תיאסרני, חונני אדוני כי אומלל אני, רפאני אדוני כי נבלו עצמי, ונפשי נבלה מאוד, ואתה אדוני עד מתי, שוב אדוני חלצה נפשי, הושיע נלמה חסדך, כן במוות זכריך, בשירון מי יורד אלך, יגעתי באנחתי, אשיך בכל לילים מיתתי בדמעתי ארסי אמסה, אשר שעקב מכעס עיניי, התקרא מכל בכל צורריי, צרו ממני כל פועל לאוון, כי שמע אדוני קול בכי, שמע אדוני תחינתי, אדוני תפילתי ייקח, יבושו יבלעו מאוד, כל אויבי ישובו יבושו רגע, לנצח מזמור לדוד יענך אדוני ביום צרה, יסגף השם אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש ומציון מסעדיך, יזכור כל מנחותיך ועולתך ידע שני סאלה, ייתן לך חלבביך, וכל הצלחה ימלא, נרנן לבישועתך, ושם אלוהינו נדגול, ימלא אדוני כל משאלותיך, אתה ידעתי כי הושיע אדוני משכו יענה ובשמי קודשו ובירות יש הימינו, אלה ברכב אלה בסוסים, ואנחנו בשם אדוני אלוהינו נזכיר, הם אחרו ונפלו, ואנחנו קמנו ונתורדד, אדוני הושיע, ומלחננו ביום קוראינו, לדוד מזמור, לאדוני הארץ ומלואה, תבל ויוש ובא, כי הוא על ימים יסדה, ועל נערות יכונניה, מי יעלה בהר אדוני, מי יקום במקום קודשו, נקי חפי ובר לבב, אשר לא נשא לשב נפשי, ולא נשבע למרמה, יישא ברחם את אדוני, וצדקה מאלוהי אישו, זה דור דור אשב, מבקשי פניך יעקב סאלה, צאו שערים ראשיכם, ינשאו פתחי העולם, ויבוא מלך הכבוד, מי זה מלך הכבוד? אדוני, יזוז וגיבור, אדוני גיבור מלחמה, צאו שערים ראשיכם, ושאו פתחי העולם, ויבוא מלך הכבוד, מי הוא זה מלך הכבוד? אדוני צבאות ומלך הכבוד סאלה, למנצח בנגינות מזמור שיר, אלוהים מכון לברכנו, אר פניו איתנו סאלה, לדעת בארץ דרכך, בכל גויים שבועתך, ידעוך עמים אלוהים, ידעוך עמים כולם, ישמחו וירננו לאומים, כי תשפוט עמים מישור, ולאומים בארץ תנחם סאלה, ידעוך עמים אלוהים, ידעוך עמים כולם, ארץ נתנה יבולה, ולכן אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים, יראו אותו כל אפסי הארץ, יושב בסתר עליון, בצל שדי תלונם, אמר לה' מחסים צעודתי, אלוהי יפתח בו, ויצילך מפח יקוש, בידי מרבות ברותו ישיחך, ותא אחת כן אפף תכסה, צינה וסוחר העם איתו, לא תראה מפחד לילה, מחץ יעוף יומם, מדי עבר באופל יעלך, מקטב ישות צהריים, כל מצדך אלף, ובבא ממיניך, אליך לא ייגש, רק ביניך תביט, ושלומת רשעים תראה, כי אתה אדוני מחסים ושמת מעונך, לא תאונה אליך, ונגע לא יקרב בעוליך, כי מלאכיו יצאו לך, לשמוך בכל דרכיך, על כפיים יישאונך, פן תגרוף באבן רגליך, השעה חל ופתן תדרוך, תרמוז כפיר ויתנין, כי בחשק ופלטהו, עשה גברו כי ידע שמי, יקרא בעיניהו, אמו אנוכי בצרה, חליצו וכבדהו, ורחמים מסביעהו, והריהו בשועתי, מזמור לדוד, מזמור לתודה, הריהו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בוא לפניו ברננה דעו כי אדוני הוא האלוהים, הוא עשאנו ולא אנחנו, עמו וצומר איתו, והוא שרה בתודה, חצרותה בטילה, עודו לו ברוך ושמו, כיתו אדוני לעולם חסדו ועדו ועדו אמונתו, הללויה עודי אדוני בכל לבב, צור שרים וידע, גדו למעשה אדוני, דרושים בכל חפצאים, עודי אדר פעולו, וצדקתו עומדת לעד, זכר עשה נפלאותיו, חנו לחום אדוני, דרך נתן ליריעיו, יזכר לעולם בריתו, כוח מעשה ויגיד לעמו, לתת להם נחלה עד גויים, מעשה ידע ומת ומשפט, נאמנים כל פקודה, סמוכים לעד לעולם, עשויים באמת וישר פדות שלח לעמו, צבא לעולם בריתו, כאילו שנורא השמו ראשית חוכמה, יראת אדוני, שכל טוב לכל עושים, תהילתו עומדת לעד, אשר למעלות אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מי אדוני, עושה שמיים בארץ, על את תלמות עגליך, עלינו שומריך,
אם לא היינו ללא אישן שומר ישראל, אדוני שמריך מצילך על יד מיניך, יומם השם יש לו יקקה, וירח בלילה, אדוני שמוך מקורה, שמור את נפשך, אדוני שמור צדך ורואיך מעתה ועד עולם, לדוד ברוך, אדוני צורי, המלמד ידיי לקרב, אצבעותיי למלחמה, חסדי ומצודתי, נשגבי ומפלטני, מגיני ובו חסיתי, הרודד עמי תחתיי, אדוני מאדם ותדעי ובין אנוש ותך שברו, אדם להבל דמיו, דמיו כצל עובר, אדוני הס שמך ותרד, גב בערים וישענו, ורק ברב ותפיצם, שלח יצאך ותומם, שלח ידיך ממרום פצני והצילני מים רבים, מיד בן נחר, אשר פיין היא ברשב, וימינה ממין שקר, אלוהים, שיר חדש השיר הלך, בנבר לסוע זמר הלך, הנותן תשועה למלאכים, הפוצה את דוד עבדו, נחרבה פצני והצילני מיד בן נחר, אשר פיין היא ברשב, וימינה ממין שקר, אשר בנינו כמתאים, מגודלים בנוריהם, בנותינו כזוויות, מכותבות תבנית אחד, מזווינו מלאים מפיקים מזן לזן, צוננו מאלפות, מרועבות בחצותינו, אלופינו מסובלים את פרץ ואין יוצר, ואין צלחה ברחובותינו, שם שככה לא, שם שאדוני לא אבתי לדוד המחי למלך בך שוכן לבית, יכולים לברכי קבל השוכן לעולם בעת, ועדו לאדוני מולה מאוד מגנות הרחי קרדו לדור שבח מעשיך, וגבורותיך יגידו, הדר כבוד עודיך, ודברי נפותיך שיחה, וזונותיך יאמרו, וגבורתך ספר עינה, וחייבך יביעו, וציטתך ירננו, חנון ואחרום אדוני, ירחפיים ודוח חסד, תור אדוני לכל, ואחמה בכל מעשר, ירדוך אדוני כל מעשיך, חסדיך יברכוך, ומלכותיך יאמרו, וגבורתך ידברו, ויודע לבן אדם גבורותיו, ואדם מלכותו, מלכותך מלכות כל המשלתך וכל דור הדור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים, עיניך הולך לסבר, ואתה נותן להם תוכן ביתו, פותח את ידיך, ומשביע לפחי רצון. צדיק אדוני בכל דעכיו, יחסי בכל מעשיו, קורא אדוני לכל קוראיו, כל אשר קוראו באמת, רצון רב יעשה ואת שמרתם ישמע ויושיע, שומר אדוני את כל אהביו ואת כל השעים לשמיד, גילת אדוני דור פי, ואנחנו מסר של קודשו רם בעת, ואנחנו נכריע מטוב דור מהלויה, הללויה, אלו אל בקודשו, אלו ברכי ארוזו, אלו בגבורותיו, אלו קרוב גודלו, אלו בתקע שופר, אלו בנמל לחינור, אלו בתוך ומחול, אלו במינים ועוגר, אלו בצצה לשמה, אלו בצצה לתורה, כל הנשמת אל אליה, גל עיניי והביטה, נפלאות מתורתך, שיר אני ששור משעיך, ואחר נברא תשמחני, אור זרוע עלה הצדיק, ולשלב שמחה, עשה עניות את תורה, והוא שונאי ויבושו, כי אתה אדוני עזרתם לנחמתני, בישועתך קיביתי אדוני, המלאך הגואל אותי מכל רע, לך את הנערים ויקרב בהם שמי לשם אבותי אברהם יצחק ויעקב, וידגו לרוב בקרב הארץ, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הצליחה נא, אנא אדוני הצליחה נא, נראה לרבי דבריך, ואור לנתיבתי, ואת אנשים אשר פתח הבית יקור הסנדרים, מקטן ועד גדול ואילה ולמצוא את הפתח, ואת אנשים אשר פתח הבית יקור הסנדרים, מקטן ועד גדול ואילה ולמצוא את הפתח, ואת אנשים אשר פתח הבית יקור הסנדרים, מקטן ועד גדול ואילה ולמצוא את הפתח, אוריאל, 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 קדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו שמחה וברכה.